ובכן, אני מבין שמצאת את כל הרמזים ואת כל המתנות. ובכן, הרשה לי לומר לך רק עוד דבר אחד אחרון. מזל טוב, כל הכבוד לך. איזה חד אתה. אני בטוח שלא ידעת שזה אני. או שכן. בכל מקרה, מתוק שלי, רציתי להגיד לך המון מזל טוב. אני מקווה שנהנית קצת במרדף אחרי המתנות, ושיהיה לך עוד המון ימי הולדת שמחים ומאושרים, ושאני אוכל להחביא לך עוד הרבה מאוד מתנות. ובוא נלך כולנו למסיבה. ורק עוד דבר אחד, אם אתה רוצה מתנה אחת אחרונה קטנה מאיתנו, תיכנס בקישור בתגובות לסרטון ותלחץ, ומזל טוב. אוהב אותך המון.